סבא היה ממש כיף לעשות את התפקיד שלך, מעייף. גם שלך, סבתא? היה מעייף, אבל היה ממש כיף, נכון? כן. ורצינו להגיד לך המון המון מזל טוב. המון המון. המון המון המון. ושתהיה מאושר, ושתמשיך לשחק עם הנכדים שלך ולארח את כולם, כמו שתמיד אתם עושים. ותזכור שאתה היחיד ומיוחד ואי אפשר לחכות לידך. באמת, קשה מאוד. אוהבים אותך סבא. היי סבא. מזל טוב סבא. היי סבתא. היי סבתא. מה קורה? מזל טוב סבא, רק שתדע שאתה הסבא הכי טוב בעולם. גם אני. אתה לא סבא. האוכל שלך ממש טעים, ונהנינו לעשות את הסרט. ביי סבא. ביי סבא. מזל טוב סבא, שיהיה לך הרבה מה לאכול, שתצחיק אותנו הרבה, ושיתנו לך הרבה דברים, ושיהיה לך עוד יותר נכדים. שלום סבא. מזל טוב סבא. תזריק. אהלן אבא, מזל טוב, יום הולדת 70, שיהיה לך הרבה בריאות ואושר והמון נכדים, ושתמשיך להצחיק אותנו ולשעשע אותנו ולשגע את כולם, כולל את סבתא, וכמובן אוכל מדהים וארוחות ערב טעימות, ותמשיך עוד משעתך. הרבה בריאות. זה השיר ששחר הקדיש לך. אבא, אנחנו אוהבים אותך, הנה אריאל מצטרף. ויום הולדת 70 זה בכל זאת מספר יפה, אז נשיקות. שתהיה בריא, רק שמחה ואושר. תודה על כל האירוח הנפלא ועל הארוחות הנהדרות. ואנחנו מאחלים לך עוד הרבה שנים. אנחנו מאוד נהנים ביחד. וזהו. תודה רבה, שמזל טוב. אריאל, תן נשיקה לסבא במצלמה. היי אבא, הרבה מזל טוב. ללוקד עכברים מספר 1. הרבה אהבה ונשיקות. סבא, מזל טוב. תמיד האוכל שלך היה טעים, וגם יהיה. ומזל טוב. הוא מקליט. אז תגידי את עוד פעם מזל טוב או אני אגיד מזל טוב? אתה תגיד מזל טוב. אז מזל טוב ליום הולדת ה-70, לסבא השלישי שלי, ותמשיך להתאמן. כולם אומרים שאתה עושה אוכל טעים, אבל אנחנו כבר נושפים בעורפך, אז הנה המטרה. ואני מזל טוב בשם סיגל, שהיא לא כאן בצילומים, אז אם בינתיים היא תחזור, אז מזל טוב גם מסיגל. אז אני אהיה מאיר. מזל טוב מסיגל אהלן מבנימינה. יהודה, מזל טוב, עד 120. בוא. אתה רוצה דגים? אלי רוצה דגים חריפים, ואפילו לזה יתרגל. אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד. סבא כזה צריך לעשות עוד נכדים, ואנחנו נעבוד על זה, אנחנו מבטיחים. מה, את רוצה להגיד משהו לסבא? לא. אתה רוצה להגיד לו מזל טוב? ודבר חשוב ששכחנו פה, יש לי פה איזה משהו בשבילך. במקרה זה היה אצלי בתיק, מסיבה לא ידועה. יהיו עוד. אוהבים אותך סבא. אבא, מזל טוב והרבה בריאות ואושר ואריכות ימים ותישאר בשטח, כי ככה אנחנו אוהבים אותך. אז אולי בוא לפה לאכול. אריאלי, אריאל, מה זה בעצם? אני לא מבין מה קורה, למה לא... הוא כבר קרא לי לפתוח את השולחן. כן, זה לא היה. התוצאה היא השולטת בהתנהגות.